שלום לכם. זה לא חופש גדול. הילדים צריכים להיות בבית ספר. יהיה לנו עוד חופש פסח, ויהיו לנו עוד חופשים שמחים ובריאים בעזרת השם בעתיד. בקלות אפשר לגלוש למצב שהתקופה הקרובה שעד חופש פסח הופכת להיות חופש אחד גדול. קמים מתי שרוצים, הולכים לישון מתי שרוצים, עושים מה שרוצים, משתעממים כמו שנהוג להשתעמם בחופשים. זאת תהיה טעות. זה שוב להכניס את הילדים שלנו למצב של חוסר ודאות, של בלבול, של שיעמום, שיוצר אחר כך מתחים בבית, בין אחים, בין הורים לילדים, חבל. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות בהפיכת המרחב המשפחתי לכאילו מרחב בית ספרי זה סדר יום. מה שמותר בחופש, הגמישות שהיא טובה וזורמת בחופש, לא נכונה לתקופה הזאת. הדבר הראשון שצריך לעשות זה לבנות עם הילדים סדר יום. מתי קמים, מתי הולכים לישון. מה עושים? איך עושים? עם מי עושים? ממש לכתוב מערכת שעות. המערכת הזאת לא תהיה מערכת כמו בבית הספר, כי אין בית ספר. אבל עדיין אנחנו נבנה מערך מאורגן לילדים שלנו, כדי שהילדים שלנו יתנהלו בתוך מציאות מובנית ולא בתוך מציאות קאוטית. ברור שעדיין יהיו הרבה חלקים, איך אומרים, זורמים. ברור, אי אפשר להחליף את כל המבנה המאורגן של בית הספר. אבל מי שרוצה לתווך לילדים שלו התארגנות במצבים של חוסר ודאות, קודם כל, דבר ראשון, המתווך, ההורה כמתווך, בשיטת פוירשטיין, קודם כל מארגן את תשתית הזמן, מארגן מערך איחוז זמני, בונה מבנה זמני. החיים מתנהלים עם תכנון גם כשהם לכאורה חופש. וכזכור, זה לא בדיוק חופש, היה צריך להיות עכשיו בית ספר. אין לנו בית ספר? בוא נתנהל. נתנהל בצורה מאורגנת ומובנית, בוא נבנה לעצמנו סדר יום. צעד ראשון בדרך לעיצוב המשפחה ולעיצוב החיים של הילדים, סדר יום מובנה. בהצלחה.